אוקיי, אני רוצה כרגע לדבר על שיפור היכולת להכיל בכלים של טרנספורמציה רגשית, ואיך זה בא לידי ביטוי בהנחיית ציור אינטואיטיבי. קודם כל, קצת התייחסות למילה הכלה. המושג שאנחנו מדברים עליו מתייחס ליכולת לתת מרחב לאנשים אחרים שבו הם ירגישו בנוח לעשות דבר מה שבאותו רגע נראה כחשוב. כלומר, מרחב להיות שבו זה נוח. זה קצת כמו להיות רחם או לתת חוויה של בית, נעים פה, מקבלים אותי פה, אני יכול להיות מי שאני פה. וכשאדם מרגיש, אדם מרגיש שמכילים אותו, ושבמקום הזה הוא לא צריך לחשוש כל כך להתבטא, או לחילופין לא להתבטא אם מתחשק לו. ככל שהכלה טובה יותר, האדם שמוכל ירגיש יותר נוח במחיצת מי שמכיל אותו, במחיצת המרחב המכיל. האדם המכיל, לעומת זאת, מצוי בסוג של עבודה, סוג של משימה, שלא צריך לקחת אותה כמובן מאליו, כמובן מאליה. מכיוון שהאדם המכיל הוא אדם, ויש לו רגשות, ויש לו את הכאבים שלו, ויש לו את הכפתורים שאפשר ללחוץ עליו, יש לו את המגבלות שלו, ואז בבוא להכיל קבוצת אנשים, חלק מהאנשים יהיה לו יותר קשה להכיל, כי הם או מלחיצים אותו, או מעצבנים אותו, או מדאיגים אותו, או מפחידים אותו, או משבשים לו את המחשבה. יש, לכל אדם יש את האנשים שאיתם הוא פחות מרגיש נוח, פחות זורם, ואם הוא צריך להכיל אותם, הוא עלול למצוא את עצמו בבעיה. וזה לא מובן מאליו, הוא גם לא יוכל להחליט שהוא מכיל וזהו, וכפתור ההכלה יפעל וזהו, אם הוא לא יודע להתייחס לרגשות השליליים שמתעוררים בו בעת ניסיונות ההכלה. אנחנו כרגע מתייחסים למדריכת ציור אינטואיטיבי כאחת שמכילה את הקבוצה. ולכן נדרשת עבודה מדויקת, ספציפית, כאשר המדריכה שמבקשת להכיל פוגשת דמויות שלא נוח לה איתן. כאן המדריכה עלולה להיכנס למצב של ויכוחים פנימיים, קונפליקטים, כי היא בתפקיד המדריכה. ולא רוצה שהרגשות השליליים יעמדו בדרכה וישבשו את עבודתה. ולכן פה מאוד חשוב כלים לניטרול כמה שיותר מועיל של עומס הרגשות השליליים כדי להקל על ההכלה. ולכן כאשר אנחנו פוגשים באנשים שמעצבנים אותנו, חובתנו להתייחס לרגשות שמעוררים בנו דרך ההנחיות. הרגשות השליליים שלהם, שלנו, כתוצאה מהמפגש איתם, נספגו לנו בגוף, בתודעה. יש בהם אנרגיה. מחובתנו, זה לא רשות, זה חובה. לעשות עבודה עם הרגשות האלה, שוב ושוב, עם, דרך כמה הנחיות, אפילו דרך עוצמת הקול שלנו, המוסיקה שנשים, הכל צריך להתייחס לזה ולשחק עם זה, עד שזה פחות יפריע לנו, ועד שההכלה שלנו תשתפר. כל עוד אנחנו במצוקה, אנחנו לא באמת מכילים גם אם נעמיד פנים שכך, ואז מוח ימין שלנו לא פנוי להיות יצירתי, כי הוא עסוק בקרבות הפנימיים. אנחנו רוצים לשחרר אותו. ולכן, אם מישהו מהמציירים עושה לנו משהו שמושך תשומת לב, עלינו לעבוד עם זה. לתת הנחיות בהתאם, כמו שאמרתי קודם, להתנהג בהתאם באמצעות הכלים של העבודה. ועד שאני מרגיש שאני בזרימה טובה יותר. וזה בדיוק כמו לדבר על איך אני מסתדר כשיש ברקע מוסיקה לא כל כך נעימה, ועליי בכל זאת לשמוע אותה כי זה לא בשליטתי להפסיק אותה. אז אם אני רק מתמודד עם זה שהיא מעצבנת אותי,
כל המשאבים שלי הולכים להתמודדות עם זה, שזה מעצבן אותי. אבל אם אני הולך ואצייר עם המוסיקה הזאת, אשיר עם המוסיקה הזאת, איך טוב... תן לי דוגמה ספציפית להרגע, איך... סליחה, זה הקלטה. ההקלטה סלחה לך. לא, כאילו, תן לי, אתה מדבר, זה תן לי עכשיו. אנחנו חושבים בסיטואציה... מה אני צריכה לעשות עכשיו? את למשל, לא, את לא יכולה לא לשמוע. לא, שהוא יהיה, שאני אהיה חלק. אז את יכולה לצייר לעצמך את המוסיקה, למשל. את יכולה לכתוב, את יכולה לכתוב מכתב לאיש למטה שמנגן. אוקיי? את יכולה להמציא את התווים שהוא עושה. אתה, איכשהו, לשחק יחד איתו. אלה דוגמאות. ולהוריד את הצורך לקלוט את כל המידע של ההרצאה. לשים את זה בעדיפות שנייה, לשים בעדיפות ראשונה את הטרנספורמציה. כי זה מאוד משפיע עלייך, וזה משבש לך את יכולות הקליטה. אוקיי? חזרה לכאן. אני אפילו אקצין ואומר שתפקיד של המדריכה לחפש, לא רק להתעכל בלית ברירה, לחפש את ההפרעות. לא ללכת בין הטיפות, לחפש את ההפרעות. לחפש מה מטריד אותי קצת. לחפש מי מעצבן אותי היום. לא לנסות להסביר לעצמי למה. ככה. כי אלה החומרים שלוקחים ממני תשומת לב, אלה הדברים שאני צריך לטפל בהם כדי שהסביבה תהיה יצירתית יותר, וכל עוד אני מתעלם מהם, אני מגביל את עצמי, ובלי לשים לב, אני מבזבז משאבים על התמודדות עם גירויים מפריעים, במקום העבודה איתם. אז, אני מסכם, מי שרוצה לשפר את יכולת ההכלה שלו, שהיא יכולת של מוח ימין. החלה זה אומר שברגע שהגדרתי את המרחב ואת מי שיהיה בתוכו, אני כבר לא יכול להתווכח עם התופעות שמתרחשות בפנים. ברגע שהגדרתי את החוקים, ובכל זאת במסגרת החוקים אני חווה הפרעות, תפקידי לשפר את יכולת ההחלה שלי, ולא לנסות כל הזמן לנטרל את ההפרעות. ברגע שזה הולך לפי החוקים וזה לפי אנשים שהורשו להיות במרחב הזה, שאני מכיל אותו, עכשיו עליי לעבוד איתם. אם האנשים האלה עוברים על החוקים באופן מובהק, או שלא שייכים, אז אני כרגע לא צריך להכיל אותם בכלל, לא צריך להתאמץ. אבל ברגע שהם התלמידים שלי, והם פחות או יותר עובדים לפי כללי המשחק, תפקיד שלי להכיל אותם, לא לסבול. להכיל אותם, ואם אני בכאב או בקושי, לעשות טרנספורמציה כדי שאני לא אסבול. ואז אני מפנה מקום למוח ימין, לעשות עבודה יצירתית, הרבה פעמים, בזכות טרנספורמציה של אותן הפרעות, אני הופך להיות יצירתי יותר, מעניין יותר ומפתיע יותר. אוקיי? אז הטרנספורמציה עוזרת לי לעשות הכלה אמיתית, במקום הכלה מזויפת שבה אני... מתעלם בכוח, רק בשביל לשמור פחות או יותר על שקט, על שלום בית, אוקיי? זה כמובן יהפוך אותי למאופק מדי, מתגונן מדי, במקום זה אני לוקח את החומרים, הולך ועושה איתם עכשיו עבודה מתוך מטרה לשפר את היכולת שלי להימצא במרחב ולהכיל אותו טוב יותר. הערה האחרונה, אני בעצם... מה שאני עושה ככה, אני משפר את היכולת שלי להכיל את עצמי. במקום להתעלם מעצמי, במקום להתעלם מזה שמשהו מפריע לי פה, אני מקשיב לזה. ואני עובד עם זה כדי שאני אוכל להכיל את ההפרעות הפנימיות שלי, ואז אני אוכל להכיל גם את המרחב שאני עובד איתו.